מלחמת סיני שישראל פתחה בשותפות עם צרפת ואנגליה, בריטניה, והעולם הזה יצא נגד זה, נגד המלחמה. אני חושב שפעם הראשונה בכלל בהיסטוריה של ישראל, שבזמן שמתנהלת מלחמה, עיתון ישראלי יתנגד לה. באמצע המלחמה מטפן עליי אדם שהכרתי אותו באופן רופף, נתן ילינמור, שהוא היה המפקד האמיתי של לח"י, לוחמי חירות ישראל, קבוצת שטרן. הוא אמר, רוצה להיפגש איתי. נפגשנו באותו יום בכיכר דיזנגוף, שעוד היה כיכר דיזנגוף, קפה באום, והוא היה מאוד נרעש. הוא דווקא נרעש מהצד הזה שישראל כרתה ברית עם צרפת ואנגליה, שתי מדינות קולוניאליות אחרות. העולם הזה, אני לא יכול להתאפק לספר, העולם הזה פרסם מאמר, היה מקרה במלחמה, מקרה אמיתי במלחמה ההיא, שטנק ישראלי טעה במדבר. וחיפש את היחידה שלו ולא מצא, פתאום הוא רואה בחושך שיירה של טנקים. נורא שמח, נכנס לתוך השיירה ונוסע. ברגע שזורח השחר, הוא רואה שהוא נמצא בשיירה מצרית. אז הוא פתח באש בשני הצדדים וברח. זה מקרה שהיה, אחד מהקוריוזים של המלחמה. אמרתי, זה בדיוק מה שקרה למדינת ישראל. היא הצטרפה בטעות לשיירה לא נכונה, באנגליה וצרפת. זהו, אז ישבתי עם נתן ילינמור, אדם מאוד מרשים. אני חושב שקבוצת לח"י הייתה קבוצת הטרור הכי מוצלחת של המאה ה-20. והוא היה אדם, בניגוד לחברו יצחק שמיר, אדם קשוח ומוגבל, הוא היה אדם חכם, נבון, עם תפיסה רחבה, והחלטנו להקים תנועה נגד המלחמה. המלחמה נגמרה מהר, אבל היוזמה שלנו נשארה, והקמנו תנועה, אספנו כל מיני אנשים מסביבנו, כמו בועז עברון, עמוס קינן וכל מיני אנשים אחרים פחות ידועים. והחלטנו לשבת ולבנות תוכנית לשינוי טוטלי של מדינת ישראל בכל התחומים.